ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. את הברכה אשר תשמעון ואת הקללה אם לא תשמעון. שואל אחידה. התורה מתחילה בלשון יחיד. ראה. לא ראו. אשר אני נותן לפניך. ואיך כתוב? נותן לפניכם. מדובר בלשון, מדברים לרבים או מדברים ליחיד? אומר אחידה, כל יהודי הוא צינור להשפיע לכל העולם. ראה אנוכי נותן, מדברים עם כל יהודי. אם אתה עושה רצון השם, עושה את מצוות השם, אתה משפיע להיות צינור שדרכך תבוא ההשפעה לפניכם. לכל העולם תהיה או ברכה או חס ושלום כללה. ואומר שאותיות רצון זה אותיות צינור. כל יהודי בכל מצווה שהוא עושה הוא צינור שמשפיע לא רק על עצמו, הוא משפיע חסד על כל העולם. אז יהודי שעוסק בחסד, הוא גורם חסד לכל העולם. יהודי שעוסק בתפילה, הוא גורם שהקדוש ברוך הוא ייתן תפילה וישמע לתפילה לכולם. זה החסד שנתן הקדוש ברוך הוא. אני רוצה אבל להוסיף. אז הסברתי לכם מה זה ראה בלשון יחיד. מוסיפה התורה אנוכי. מה זה אנוכי? ראה, ראה אני. הקדוש ברוך הוא נותן. אנוכי, מי זה אנוכי? משה רבינו. אומר אחידה. היחיד בעולם שעלה לשמיים והוא ראה מה באמת נחשב ברכה ומה נחשב לקללה. זה משה רבינו. אומר, עליתי 40 יום לשמיים, לחם לא אכלתי ומים לא שתיתי. וראיתי פעמיים, הוא אומר, אני ראיתי שם מה נקרא באמת ברכה, לא מה שאנשים חושבים שזה ברכה. אז כדאי לכם לשמוע, ראה אנוכי, אני היחיד שיכול לספר לכם כי הייתי גם בעולם הזה וגם בעולם הבא וחזרתי לעולם הזה. אז תשמעו בקולי ותבינו מה אפשר לעשות, מה אפשר לראות, כמה יהודי צריך להתחפש להיות קשור לברכה. הגאון רבי אייזיק שר היה ראש ישיבת סלבודקה, חתנו של הסבא מסלבודקה, הוא אמר שאלה שישבו בתוך תיבה נוח ובניו, היה להם מאוד צפוף. מלא חיות, כל העצים, כל הפרחים של העולם, הכל מאוד מאוד צפוף בטבע. אומר, כשהם הסתכלו מהחלון של הטבע, כשהתחיל המבול, הם רואים אנשים שהם קופצים. למה הם קופצים? כי יצאו מים רותחים מלמטה, ומים קרים מלמעלה. אז הם היו קופצים כדי שהיה שורף להם, אז היו קופצים, והמים הקרים, ברוך השם. אומר, לאלה שהם נראים בתוך הטבע, נראה שהם רוקדים. נראה לך שהם רוקדים. תראה, הם קופצים איך שהם צועקים, המים הקרים מלמעלה מצילים אותנו מהכביעות. אבל באמת מה קרה איתם? היו נשרפים. אומר רב אייזיק, אתם חושבים שאתם צפוף לכם ויש לכם כללה ולהם יש ברכה? אומר, לא מה שתמיד נראה לאדם בעיניים הוא הברכה או הכללה. אדם צריך לדעת שהברכה היא אשר תשמעו אל מצוות השם. הברכה היא לשמוע לדבר השם. נראה לך לפעמים שמי ששומע לדבר השם הוא מפסיד, מי שהולך עם רצון השם הוא לא תמיד מרוויח. זה טעות. תדע לך ששם נמצאת הברכה. זה מה שמשה רבינו בא להדגיש לנו בדברים האלה. אני רוצה להביא לכם מה זה ברכה ומה זה כללה. נתחיל. אולי אני ראיתי היום רק את הסיפור הזה ממש לפני שבאתי לשיחה, לפני שאני אשכח אותו. אני רוצה לספר לכם. יש ספר שקוראים לו נפלאותיך השיחה. הוא מביא שידוע שבליטה היה שגריר יפן. שהוא ראה שמה שהגרמנים מתחילים לשחוט את כל היהודים ועושים צרות צורות להרבה יהודים, הוא כתב אשרות כניסה ליפן, נתן להם אשרות של תיירים, אזרחות לזה, לכל האנשים שהגרו לשנחאי, שבסין, וכך הם ניצלו מהמלחמה. זה אחד שקיבל ברכה. הוא הציל אלפים, פיתרו אותו, שמו אותו בבית האסורים, בסוף הצילו אותו. אומר, היה שגריר ארצות הברית בלונדון, ושמה ניגשו אליו יהודים, ואמרו לו, תשמע, אירופה בוערת, ואנחנו שולחים עכשיו אונייה לכל מיני פליטים לאמריקה. תן להם אשרות. במקום לתת להם אשרות, הוא התקשר בטלפון לנמלים שם, ואמר להם, מגיע לפה ספינה מלאה פליטים, אל תיתנו להם להיכנס. והם שלחו את הספינה לאירופה הבוערת, ואת כולם הרגו הגרמנים. איך קראו לאותו אחד? ג'וזף קנדי. ניגש אליו הרב של לונדון אז. ואמר לו, אתה לקחת ספינה של יהודים שברחו ורוצים להינצל, ושלחת אותם במשפחה שלך
יהיה כללות, רודפים אותם עד סוף ימיהם. כל המשפחה שהם הכללות, ורואים את זה. הנשיא שהיה מתוכם נרצח, זה איבדו כספים, כולם יש להם כללות. אדם בוחר את הברכה או את הכללה לעצמו. זה אדם צריך לדעת את הדברים האלה. אני רוצה אבל להביא וורט יקר, שהוא גם קשור לראש חודש אלול, לא סתם שבת ראה יוצאת השבת, השנה בשבת ראש חודש אלול. הברכה הגדולה ביותר, אשר אני נותן לפניכם. אדם שנמצא ביחד עם הקדוש ברוך הוא. אדם שמתחבר ומתקשר להקדוש ברוך הוא. אין ברכה יותר גדולה לבן אדם שהוא זוכה לקרבת השם. צריכים לדעת, אני רוצה להביא לכם וורט יקר, שאומר אותו רבי יואל מסתמר, אני מאוד מאוד התרגשתי, הוא קשור לחודש אלול. אמר רבי עקיבא, אומר את המשנה בסוף מסכת יומא, אשריכם ישראל, מה מקווה מתאר את הטמאים, כמו שלכל מקווה נכנס טמא, נהיה טהור, אף הקדוש ברוך הוא מתאר את ישראל. שואל רבי יואל מסתמר, שואל ריבונו של עולם, מה צריך משל? מה המקווה? איך היה צריך רבי עקיבא להגיד? אשריכם ישראל, שהקדוש ברוך הוא מתאר אתכם. מה לומדים ממקווה? בשביל מה צריך להביא את המשל של מקווה? ב' במקווה, מי גורם שהוא טהור? הקדוש ברוך הוא. מי אמר שמי שטובל במקווה נהיה טהור? הקדוש ברוך הוא. אז גם במקווה מי שמתאר זה הקדוש ברוך הוא. אז תמיד זה הקדוש ברוך הוא. מה הוא הביא את המשל של מקווה? הוא אומר וורט עצום. הוא אומר כל אחד, מילה בריכה ענקית, בריכה ענקית. יש שם 5,000 ליטר מים. המים האלה עברו בצינורות, כל המים האלה נקראים מים שאובים. אם תובלת בהם נידה, תובל בהם גר, תובלים בהם כלים, לא מועילה התבילה. התבילה לא מועילה. למה התבילה לא מועילה? מים שאובים פסולים, מחלוקת ראשונים, האם זה פסול מהתורה, פסול מדרבנן, אבל מים שאובים פוסלים, פסולים במקווה. המקווה פסול. והנה, טובלים, כולם לא חולים. רק טבילת עזרה אפשר לטבול במים שאובים. כך פוסק המשנה ברורה בסימן פי ח'. אבל כל הטבילות כולם אסור לעשות במים שאובים. אתה טובל כלום. איך אני מתאר את כל הבריכה הזאת? יש לי אוצר, אוצר זה בריכה שנייה, שיש בו מי גשמים. אני פותח חור בגודל של שפופרת ענות, שתי אצבעות, 5 מילימטר שאני מסובב, ויש חור שמחבר בין שניהם. שנייה אחת נשקו המים השאובים למים של מי הגשמים. נגעו אחד בשני, קוראים לזה השקה, סגרתי את הפקק, כבר אין קשר. היו שנייה אחת מחוברים, כל המים שאובים האלה הם מקווה כשר למהדרין. אתה יכול לטבול בהם כלים, אתה יכול לטבול בהם טמאים, אתה יכול לטבול בהם גר, הכל בסדר. מה היה? היה שנייה אחת שהמים האלה נגעו במים טהורים. אומר רבי יואל, אומר זה רבי עקיבא בא להגיד. יש בני אדם שחושבים שכדי לקבל ברכה הם צריכים להקריב את כל החיים שלהם, להפסיד ולשנות את כל מהלך החיים, ואם הם לא, אז לא יהיה כלום. אומר להם, תלמדו ממקווה. מה גורם למקווה להיות טהור ולתאר טמאים? דקה אחת של קשר. תתפוס דקה אחת של קשר עם הקדוש ברוך הוא. דקה אחת של השקה עם הקדוש ברוך הוא. כשבן אדם יהיה לו את הדקה הזאת, אשריכם ישראל, זה האשריכם. תראה למה אתה יכול לזכות בדקה אחת של קרבת אלוקים לטוב. שאדם מחפש איזה דקה אחת של חיזוק לשם שמיים אמיתי, בלי כבוד, בלי שאף אחד יודע. יש לי איזה מצווה, איזה חיזוק שאני עושה בפרט בימים של חודש אלול, לבד, רק לשם שמיים, בלי לעשות כלום. אני רוצה להביא לכם דבר נפלא. זה מה שמאוד מאוד התרגשתי. יש פרק בתהילים. קוראים נגיד מיד איזה פרק. כותב האבן עזרא, שהפרק הזה, מיד אני אגיד לכם איזה פרק, הפרק הזה שבתהילים הוא הפרק הכי נכבד בכל 5 ספרים של הכתובים. בכל תהילים, בכל משלי, בכל איוב, בכל דניאל, עזרא ונחמיה. בכל 5 ספרים האלה זה הפרק הנכבד ביותר, כותב האבן עזרא. איזה פרק זה? קוף למתת. אני, אין לי זמן להיכנס לכם לכל הפרק, יש שם פסוק אחד ופסוק חץ. אם עסק שמיים, שם אתה. והציע שאול, הנה כך. מה הפירוש של הפסוק הזה? מסביר אותו רב שמשון רפאל הירש. אם עסק שמיים, יש בן אדם שהוא מתרומם ועושה באמת דברים רוחניים. הוא מתעסק בדברים שמימיים, מתעסק ברוחניות. שם אתה.
הוא באמת מוצא את הקדוש ברוך הוא. הוא רואה איזה הרגשה, הוא מרגיש איזה מעלות, הוא מרגיש איזה סייעתא דשמיא, הוא מרגיש את הברכה של השם. אומר אבל הרבה יותר חידוש גדול. והציע שאול, גם אלה שעוזבים את הקדוש ברוך הוא, והם נפלו עד שאול תחתית. שאול זה המדור התחתון של הגיהנום. הגיעו לגיהנום ועשו את כל העבירות שיש בעולם. הם נמצאים בשאול, אינקה. מה זה אינקה? גם שם הם מוצאים את הקדוש ברוך הוא. הם נמצאים עם הקדוש ברוך הוא ביחד. הנה תמיד זה הפתעה. זה בכל התנך. שכתוב הנה והנה, מה זה? קרה פה משהו שלא יודעים. הוא אומר, חשבתי למצוא את הקדוש ברוך הוא בכל המקומות, אבל המקום שלא ציפינו למצוא את הקדוש ברוך הוא, זה בתוך שאול. הציע שאול, גם אדם שחטא ונפל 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 ונפל, הנה כאן, מי נמצא איתו ביחד הקדוש ברוך הוא? אמו אנוכי בצרה. אומר דוד המלך, תתבונן שמהשם אפשר לברוח. אתה נמצא עם השם בכל מקום. מביא המדרש תנחומה בפרשת בראשית. קין אמר, הקשם שאל את קין, היי אבל אחיך, איפה אבל? הוא אמר לו, מה יש לך דלתורים, יש לך מלשינים? אין פה אנשים, אבא ואמא שלי לא יודעים מה, איך הרגתי את, שהרגתי את אבל. מאיפה אתה יודע? הוא אמר לו, הקדוש ברוך הוא, מאיפה אני יודע? אני אסבול ואמלט. דיינו, הקדוש ברוך הוא סובל את כל העולם. אמר לו, קין, אתה יכול לסבול את כל העולם? ואת חטאי אני לא יכול, אתה לא יכול לסבול? גדול אבוני מנסו? מה, האבון שלי הוא הכי גדול, הוא אמר את זה בתור שאלה, שאתה לא יכול לסבול אותו? אמר לו הקדוש ברוך הוא, כיוון שהכרת שרחמי השם אין להם סוף, והודית על החטא שעשית, במקום להרוג אותך, תהיה נב ענד בארץ. לך תגלה, אני משאיר אותך חי. אמר קין את הפסוק הזה, אם אשק שמיים, תמיד הבנתי שאם אני עולה לשמיים, שם אתה, שכינת עוזו, איפה רואים את גדלותו של הקדוש ברוך הוא בגובה מרומים. אבל כשהוא נמצא בהציע שאול, אדם שרצח את אח שלו, היחיד בעולם, בגלל קנאה שהשם קיבל את הקורבן, על קנאה אחת הלך והרג את אחיו, אין חוטא יותר גדול ממנו בעולם. בשביל מה הוא הרג את אחיו? שהשם קיבל את הקורבן שלו ולא שלו, הוא לא עשה לו כלום. ובשעה שאחיו ריחם עליו והוא הרג אותו, נהיה רוצח הראשון בעולם, הציע שאול גם שם הנקה. מי שמרגיש שהקדוש ברוך הוא איתו בכל מקום, אומר קדוש ברוך הוא, אתה נמצא איתי, אני אעזור לך להתרומם. איפה שאתה נמצא, זה הכוח של ימי אלול, לתפוס את הבן אדם, איפה שהוא נמצא, לקחת אותו ולרומם אותו למעלה. סיפר לי יהודי, הוא היה בחתונה של איזה בעלת תשובה. והוא מסתכל, יש שם מלא בנות, איזה 3-4 בנות, כולם בעלות תשובה, נשואות לאנשים מאוד מאוד רציניים, וחלק מהם יש להם ילדים, שאין כאלה ילדים. דהיינו, אתה רואה? מוצלחים. והוא מסתכל, מי ההורים של הקלה? הורים אתאיסטים, חילונים גמורים, כופרים. כופרים. הוא עכשיו אומר, מלא בת אחת חזרה בתשובה. שתיים. כל הבנות חזרו בתשובה. וכל הבנות ככה נשואות לאברכים, תלמידי חכמים, ויש להם, חלקם, יש להם ילדים כאלה. הוא ניגש לאישה הזאת, אומר לה, אני רוצה לשאול אותך, תסבירי לי, איך יכול להיות שלאישה אתאיסטית כמוך, כל הילדים שלה חזרו בתשובה וזכו למה שתלמידי חכמים לא זוכים. היא אומרת, תשמע, אני הלכתי לפני הרבה הרבה שנים לסמינר. סמינר. מישהו שהגיע אותי, בואי לסמינר של יהדות. הלכתי לסמינר. אומר, והייתי בסמינר, ואמרו לי, תחזרי בתשובה, אמרתי, תשמע, זה לא מדבר אליי. אמרו לי, את יודעת מה? לא מדבר אלייך כלום. משהו אחד את מוכנה לתפוס? משהו אחד את מוכנה לקחת? אמרה, טוב, תנו לי משהו שלא ייקח לי יותר מחמש דקות. אני מוכנה לעשות איזה מצווה, אבל אל תדברו איתי. אני לא יודע למה הרב הזה שם החליט. אמר, הוא הביא לי דף. אמר לי, תגידי את הדף הזה כל יום. את הדף הזה תתפלל לי כל יום, השם יעזור לך. אני הייתי מביא לה כל כך הרבה דברים אחרים, אבל אני אומר לכם מה שאותו רב הביא לה. הוא הביא לה דף. דף של תפילה. הנה. הוא אומר לה, את יכולה להראות לי את הדף? הדף הזה היה הדף של תפילת השלה הקדוש. שמה השלה הקדוש מתפלל? על ילדים שיהיו צדיקים. הוא אומר, תראה, האישה הזאת לא מבינה אפילו מה היא אומרת. והיא מתפללת. בדבר אחד היא קשורה להקדוש ברוך הוא. כל הילדות שלה,
כל הבנות שלה חזרו בתשובה שלמה. איזה ילדים היא זכתה? על קרבה אחת לשם שמיים, היא עושה כופרת, אבל דבר אחד היא עושה לשם שמיים. הציע שאול! הוא אומר, כי שומע תפילת כל פה. אנחנו לא שמים לו למילה כל. לא משנה מי מתפלל. כל פה. כל אדם שמתפלל יכול לזכות. יש יהודי אחד שקוראים לו, הוא נמצא בטורונטו, שבקנדה, הרב הגאון, רב משה יעקב קאנר. הוא אומר שהוא הלך לבקר איזה חולה. והיה איזה מישהו צעיר בבית חולים בארצות הברית, והוא ניגש לבקר אותו. ואז הוא רואה שההורים של אותו חולה, הם חילונים גמורים. והוא, החולה הזה הוא בעל צדקה גדול, ותומך תורה גדול, והכל. אמר לו, תגיד לי, איך זה מסתדר? ככה אתה... אמר לו, מה אני אספר לך? אני גרתי במקום שלא היה ישיבות, לא היה כלום. אומר, עזבתי את המקום כי לא טוב שם, הלכתי, וראיתי ישיבה ליד הזה, ולמדתי בקולג' אבל ראיתי ישיבה, התחברתי והלכתי לישיבה. אומר, פתחתי עסק גדול. כשפותחים עסק, צריך רישיון עסק. אני לא יודע מה, בארצות הברית, הוא אומר, בלי רישיון עסק, זה מסוכן מאוד לעבוד. דיינו, זה אתה מסתבך רציני. אי אפשר לעשות קומבינות ככה. הוא אומר, ולקחתי עורכי דין יקרים, שיתנו לי והשיגו לי את הרישיון, היו כל מיני בעיות, לא השגתי את הרישיון. אני מקבל טלפון, באמצע שאני עובד, אני כמעט השקעתי כל כך הרבה כסף במפעל, ורציתי לקבל את הרישיון, ואני לא מקבל. קיבלתי טלפון מאבא שלי, בוא לבקר אותי. החלטתי שאני הולך לבקר אותו. אבא שלי ראה את הפנים שלי נפולות, הוא שאל אותי, למה פניך נפולות? אמרת, אני מחפש רישיון. אבא שלי אמר, אלוקים, אולי, איך הוא מדבר בלשון פשוטה. הבן שלי עזב את הכל כדי לשמוע לך, אז תשמע גם אתה לו. תשמע לו, תעזור לו. הוא אומר, זה פעם ראשונה בהיסטוריה שאבא שלו התפלל. הוא אומר, חזרתי חזרה למדינה שאני נמצא בניו יורק, חזרתי במטוס שמה, אני מגיע לנמל התעופה, העורך דין מתקשר אליי, אל תשאל, לא, מה, לא יודע איך זה קרה, הפקיד נתן לנו עכשיו חתימה ונתן לנו את הרישיון לעסק. הוא אומר, והתעשרתי יושר גדול. הוא אומר, תראה מה זה, כי שומע תפילת כל פה. אבא שלי, פעם אחת, רגע אחד החליט להתפלל. הוא אומר, זה חודש אלול, רגע אחד של חודש אלול יכול ליצור מהפכה באדם מן הקצה אל הקצה. זה מה מקווה, מתאר את התמין. חודש אלול הוא מקווה גדול של טהרה לבן אדם. יש בחודש אלול ידוע, אומר פנחס מקוריץ, תתקע שעות, 1,000 שעות, בשביל לסדר את הזמן הזה, כל 40 יום של ימי התשובה, שאדם יהיה טהור וקדוש להשם. זה כמו מקווה, רגע אחד של השקה, משנה את כל הדברים האלה. רציתי להביא לכם דבר מאוד מאוד מעניין. כותב רב צדוק הכהן בפרשת ויחי. יש 12 חודשים בשנה. 12 חודשים. כל חודש הוא כנגד כל שבט. איך מסודרים החודשים? זה מחלוקת, ככה הם כותבים בשם המקובלים. איך החודשים מסודרים? הוא כותב לפי סדר הדגלים. חודש ניסן, הדגל הראשון היה יהודה. אז חודש ניסן נגד שבט יהודה. חודש אייר כנגד יששכר, שהוא היה השבט השני בדגל יהודה. חודש סיוון, זבולון, הוא היה מחזיק תורה. זה היה השלישי. אומר, מגיע תמוז, זה דגל מחנה ראובן. ראובן זה היה החודש, הדגל השני שהלך. תמוז זה ראובן. אב זה שמעון. אומר, ראובן חלקו במחלוקת קורח, בן אדם לחברו של חודש תמוז, ובקיע העיר, ושמעון חטו בבנות מואב, הוא אומר, זה חודש אב, כל הצרות. אומר, מגיע חודש אלול, הוא כנגד שבט גד. אומר, למה שבט גד זיכו את עם ישראל בחודש אלול? מה יש בחודש? אומר, שבט גד, היה להם דבר מדהים. מה שבט גד עשו? הם נמצאים גם עם שבט ראובן שחטו במחלוקת קורח. גם עם שבט שמעון שחטו בבנות מואב. והם שומרים על עצמם ולא חוטאים. אמר הקדוש ברוך הוא, אתם שמרתם ועבדתם על הקדושה שלכם, על קרבת השם, זה לא רק ישפיע עליכם שהם קיבלו גבורה פיזית גדולה, שהיו הורגים את כל ההרוגים שלהם, מורידים ראש עם זרוע, טרף זרוע אף קודקוד, היו הרוגי בני גד ניכרים. כל עם ישראל יזכו לחודש של רחמים ותשובה שהקדוש ברוך הוא יקבל אותם, בזכות העבודת התשובה של בני גד. כל עם ישראל זוכים לאדם שחוזר בתשובה וחיי עולם נטע בתוכנו.
כשאדם חוזר ומתחזק, לא רק הוא מתחזק, הוא גורם בזה לחיי עולם. הוא נותן לכל העולם את כל הכוח בדבר הזה. הגמרא מספרת, במסכת מכות דף כף דלת, רב ספרא היה לו חנות, והוא היה מוכר בחנות. וכשרב ספרא היה מוכר בחנות, הגיע אליו איזה לקוח לקנות סחורה, כשהוא היה קורא קריאת שמע. בקריאת שמע אסור לבן אדם לרמוז, אסור לבן אדם לעשות כלום. ואז הלוקח אומר לו, אני רוצה את הריג הזה. אז הוא אמר לו, זה 100 שקל? רב ספרא לא עונה. אז הוא חשב שהוא אמר שזה קצת כסף. הוא אומר לו, 200? רב ספרא לא עונה. הוא אומר, 300? רב ספרא ממשיך. 400? 500? 600? 700? רב ספרא גומר קריאת שמע. הוא אומר לו, 700? הוא אומר לו, רב ספרא, תביא לי 100 שקל. אומר לו, אני לא עניתי לך בגלל קריאת שמע. אומרת הגמרא, עליו נאמר, דובר אמת בלבבו. עלו מצד הדין, מותר לתת, אני סוחר כדי להרוויח. לא ביקשתי, הוא רצה לתת. הגמרא לא אומרת שרב ספרא לא נתן כי יש פה הונאה. כי כנראה זה היה דבר שאין בו דין הונאה, אין בו איזה מחירון שאתה מוכר יותר יקר. הבן אדם מצידו מוכן לשלם. למה שלא תיקח? דובר אמת בלבבו. רב ספרא אומר, אני אמרתי. זה סיפור עם רב ספרא במסכת מכות. הולכים למסכת בבא בתרא. במסכת בבא בתרא דף קט"ז מסופר שרב ספרא הלך בשיירה במדבר עם קבוצה. פתאום השיירה הזאת רואים אריה שואג מתקרב אליהם. הם יודעים דבר אחד גדול, שאריה אם הוא שבע הוא לא טורף. אם האריה רעב, טורף. אמרו במקום שיתרוף אותנו, האריה עכשיו מתלווה אלינו, ניתן לו כל יום אחד ייקח חמור אחד מהחמורים שלו וייתן אותו מאכל לאריה. ביום הראשון, הראשון נותן אריה, חמור לאריה, האריה טורף אותו. ביום השני, השני נותן את החמור שלו לאריה, אוכל אותו. ככה זה, ככה. נותן אותו, אוכל אותו. כל יום, כל אחד נותן חמור. הגיע התור של רב ספרא. רב ספרא לקח את החמור והביא אותו לאריה. את האריה של רב ספרא, את החמור של רב ספרא, האריה לא טורף. הוא טורף לכולם, אותו יום הוא בצום. רב ספרא רואה את זה, לוקח את החמור חזרה. למחרת אומרים, אולי אריה החליט שהוא כבר סביע, הוא לא רוצה לאכול. שולחים לו חמור, אחר, עוד כולם הוא אוכל. אומרים המפרשים, למה, הרב שטיימן אמר את זה, למה רב ספרא זכה שהחמור שלו לא נטרף? למה הוא זכה? נס, אריה, אתה מביא לו חמור מול העיניים, בלי להתאמץ, הוא יכול לתפוס אותו ברגע אחד, למה הוא לא טרף אותו? הוא אומר, מי שכובש את היצר בדבר הדבר שהוא החשק הגדול ביותר של בני אדם, שזה ממון. התאווה הגדולה, כולם בגזל. למה? רובם בגזל. למה רובם בגזל? כי זה כסף. אתה יודע, האדם מורה יותר לעצמו. כל אחד רואה. מי שכובש את היצר שלו בדברים שנוגעים לממון, אומר הקדוש ברוך הוא עושה לו ניסים בממון. הוא מביא מלבים. שכתוב במלבים, פרק תתוו בתהילים, עושה אלה, מישהו נקי כפיים וכל הדברים האלה, לא ימות לעולם. השם מבטיח שמישהו כובש את יצרו ביצר הממון, לא יפשוט את הרגל לעולם, לא ימות לעולם. יש הבטחה של הקדוש ברוך הוא, עושה אלה, לא ימות לעולם. מי זוכה לכל הדברים האלה? מי ששומר וכובש את היצר שלו. תראו מה אדם זוכה בזכות כבישת היצר. כמה אדם יכול לזכות דברים גדולים. אני רוצה להביא לכם חידוש יקר שבעיקרים, ואני אחר כך אולי אספר לכם עליו סיפור נפלא. אנחנו קוראים פסוק בפרשת השבוע, שהפסוק הזה הוא פסוק קריטי בשבילנו. אנחנו נראה עכשיו למה הוא כל כך חשוב. בנים אתם להשם אלוקיכם. עם ישראל נקראים בנים של השם. רבותיי, אנשים חושבים שלהיות בנים של השם, זה מליצה, זה משל, זה עם השלכות לדין תורה. דינים גמורים, אומר החידה. כתוב בטור, תשמעו, כתוב בטור, בסימן קט"ו, אני חושב. למה אומרים בתפילת 18, השיבנו, אבינו לתורתך? הוא אומר, יש מצוות עשה מהתורה, שאבא חייב ללמד את בנו תורה. אבא חייב ללמד, ולימדתם אותם את בניכם. הוא אומר, למה הקדוש ברוך הוא מלמד תורה לעמו ישראל? אדם יושב לומד, הוא לא יודע משהו, והקדוש ברוך הוא פתאום נותן לו הברקה שהוא מבין. למה הקדוש ברוך הוא עצמו מלמד תורה לעם ישראל? הוא אומר, כי הוא האבא שלנו. כך אומר הטור. יוצא שאם לא היינו בנים של השם,
לא היינו זוכים לסייעתא דשמיא להבין את התורה לבד. מי מזכה אותנו לדעת את התורה? מי מזכה אותנו להבין את התורה? זה שאנחנו בנים להשם אלוקינו. ולא רק זה, כותב הבעל הטורים בפרשת השבוע, שלוקחים את השופר, איפה תוקעים בשופר? בשופר תוקעים על הבימה שבה מונח הספר תורה. כי רוצים שזכות התורה תעמוד ביחד עם השופר ותכפר לנו. דיינו, איזה דבר, איזה זכות רוצים להשתמש בה שתציל את עם ישראל? זה התורה. כשאומרים משברך על חולה, אומרים אותו כשיש ספר תורה. אומר הלבוש, למה? כי כוח התורה יש לו כוח להפוך את העולם. זה הכוח של התורה. זה אדם צריך לדעת. בזכות מה אנחנו יכולים ללמוד תורה? בזכות מה אנחנו מצליחים בלימוד התורה? שאנחנו בנים של השם. דבר ראשון. המצווה השנייה, כל תורה זה בזכות הדבר הזה. המצווה השנייה שזוכים בגלל שאנחנו בנים להשם. שימו לב, אני אומר לכם חשבון נפלא, אני רוצה שתמשיכו איתי עד הסוף. כדאי לשמוע, אני אומר לכם, זה וורד שהתחדש לי השנה, אף פעם לא ידעתי אותו. הדבר השני, זה מצווה צדקה. צדקה תציל ממוות, ממיטה משונה. הגמרא במסכת בבא בתרא מעריכה, כמה מצוות צדקה היא גדולה, פרשת השבוע, פתוח תפתח את ידך, כשאתה פותח את הלל אני, השם פותח נגד זה שערי שמיים, כל שערי הבך. כי בגלל הדבר הזה שקשה לך, נתון תיתן אפילו 100 פעמים, יברכה השם אלוקיך. השם נותן ברכה. אני לא נכנס לכל סגולות של מצוות הצדקה, כולם יודעים, כל הספרים מלאים, אין אדם מעני מן הצדקה, מרוויח. הגמרא במסכת בבא בתרא דף י' מספרת, שאל טרונטרופוס הרשע את רבי עקיבא. הוא אומר, אם הקדוש ברוך הוא לקח מישהו ועשה אותו עני, למה הוא עשה אותו עני? כי הוא מגיע לו עונש. בגלל הגלגול הקודם, לא משנה למה, מגיע לו עונש. אז אומר, אדם מלך שלקח עבד ושם אותו בבית האסורים, עבד ושם אותו בבית האסורים, מגיע מישהו ומתחיל בבית האסורים לתת לו מעדנים, לתת לו אוכל, לתת לו את הכל. הוא מורד במלכות. העבד הזה מרד במלך, מגיע לו עונש, ואתה מסייע למי שמורד במלכות. איך נותנים צדקה? אמר לו רבי עקיבא, אם היינו עבדים, אתה צודק, זה מרידה במלכות. אבל כיוון שאנחנו בנים של השם, מלך ששם את הבן שלו בתוך בית האסורים, המלך אומר, אני את הבן שלי צריך להניש, אבל הוא רוצה שהאוהב שלו ידאג לבן שלו ויתן לו אוכל. זה בדיוק מה שהוא רוצה. אז הוא אומר, אנחנו בנים של השם. יוצא שכל מצוות צדקה שעם ישראל נותן, היא רק אם אנחנו נקראים בנים של השם. ולכן כותב שם הבן איש חי, בבן יהוידע, שאומרים צדקה, נותנים אותה לעילוי נשמת רבי מאיר בעל הנס. למה נותנים אותה לעילוי נשמת רבי מאיר? כי לפי רבי מאיר במסכת קידושין דף למדוו, אנחנו נקראים בנים של השם, בין אם עושים רצונו של מקום, ובין אם חס ושלום לא עושים רצונו של מקום. אפילו זרע מרים משחיתים, אנחנו תמיד נקראים בנים של השם. לפי רבי יהודה, אנחנו נקראים בנים רק אם עושים רצונו של מקום. אם לא עושים רצונו של מקום, לא בנים. אז כיוון שאנחנו יודעים שאנחנו לא תמיד צדיקים, אז זה לא צדקה. לפי מי הצדקה שלנו מועלת? לפי רבי מאיר. אז נותנים את הצדקה לעילוי נשמת רבי מאיר בעל הנס. אז כותב לנו הבן איש חי, שכל מצווה צדקה, בזכות מי יש אותה? רק בזכות רבי מאיר. כי לפי רבי מאיר הם בנים, ומותר לתת להם צדקה. נמשיך הלאה. המצווה השלישית שיש, בזכות זה שאנחנו בנים, זה תשובה. תשובה. כל מצווה תשובה יש לנו. למה? אתם יודעים שיש כלל. אב שמחל על כבודו, כבודו מחול. בן פגע באבא שלו, האבא אומר לו, אני מוכל מוכל. מלך לא יכול למחול על כבודו. אבל בגלל שהקדוש ברוך הוא אבינו, הוא אבא שלנו, יש בכלל מצוות תשובה. אומר החידה יוצא, שכל מצוות התשובה, בזכות מה יש אותה? בגלל המילה הזאת שאנחנו בנים של השם אלוקינו. מי אומר שאנחנו בנים של השם בכל מצב? רבי מאיר. מי אומר את הדבר הזה? רבי מאיר. אומר הרשב"א בתשובה קוף צדיק ד' ש... אפילו שבכל השס אין הלכה כרבי מאיר, בדין הזה הלכה כרבי מאיר. אז יש לנו תשובה, צדקה ותורה, כל השלוש מצוות האלה, אנחנו מצליחים בהם, ויש לנו את המצוות האלה, רק בזכות מה שאנחנו בנים של השם. כותב המשך חוכמה בשם הספרי, מי שבן, הוא צריך להראות את האהבה. הוא אומר, כשאתה מראה אהבה, השם מחזיר לך אהבה. בן צריך לאהוב את האהבה. אז הוא אומר, הוא צריך לעשות את המצוות עם חשק, עם שמחה. זה העבודה בחודש אלול, כי רק בזכות זה שאנחנו בנים, אז הקדוש ברוך הוא מתנהג איתנו עוד יותר כבנים. ככל שאנחנו מוסיפים אהבה להקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מוסיף לנו אהבה על אהבה. עכשיו, תסתכלו דבר מדהים. אומר רב יואל מסתמר, אומר רב יואל מסתמר, הגמרא במסכת עבודה זרה דף י"ז מספרת, שאמר רבי מאיר, היה עיתונס גלוי שהוא הציל את גיסתו, שתפסו אותה בבית השבי,
הוא אמר, כל פעם שיהודי נמצא בצרה, שיגיד אלקה דמאיר ענני. שיגיד אלקה דמאיר ענני. ידוע שכל פעם שאתם רואים יהודים בצרות, מה הם אומרים? אלקה דמאיר ענני. הגמרא אומרת שככה צריך להגיד. למה דווקא רבי מאיר אומרים את השם שלו, שהוא זה שהתפלל בשמיים, שיעזור לנו? לא אומרים אלקה דרבי עקיבא רבו של רבי מאיר. לא אומרים אלקה דמשה רבינו. לא אומרים אלקה דאברהם אבינו. אומרים אלקה דמאיר ענינו. למה דווקא מזכירים את רבי מאיר? אני לא יודע אם בדיוק את זה הוא אמר, כי ראיתי את זה לא בספר שלו, ראיתי שמצטטים אותו, אבל ראיתי וורט יקר. הגמרא מספרת במסכת עירובין. רבי מאיר היה גאון כזה גדול שחבריו, כל התנאים, לא הצליחו לרדת לעומק דעתו. הוא היה יכול להגיד 150 טעמים להתיר את השרץ. הם לא היו מבינים את הדברים שלו. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם. כולם מודים שרבי מאיר בגאונות שלו ובידיעות שלו הוא מעל כל התנאים. רוב המשניות, תנא קמא תמיד מי זה? סתם משנה, רבי מאיר. אז כמו מי היה צריך להיות ההלכה? כמו רבי מאיר. הוא אומר בדרך כלל תמיד את הדברים, אלא למה ההלכה לא כמו? לא מבינים. מה שאנחנו לא מבינים, מה שחכמים לא מבינים, חכמים אנחנו מבינים הפוך, השם נתן את התורה לחכמי ישראל לקבוע לפי ההבנה שלהם. זה דעת תורה. ופסקו אחרת. אבל מצד הדין, רב מאיר אומר להם, איך אתם פוסקים הפוך מני? היה צריך לצעוק, להביא להם ראיות. אני אומר סברה הפוכה. רבי מאיר לא התלונן על זה שלא פסקו הלכה כמותו. הוא קיבל את זה. רבי מאיר כבש את רצונו. זה מה שהתחלנו כל השיחה. כבש את רצונו. אפילו שאין הלכה כמותו בכמעט כלום, רק בגזרותיו הלכה כמותו. בכל השס אין הלכה כמותו. תמיד כמו רבי יהודה. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה רבי מאיר, כבשת את רצונך? כל יהודי שנמצא בצרה ויזכיר את השם שלך, אני אכבוש את מידת הכעס שלי וירחם עליו מידה במידה ויתן לו מידת הרחמים. לכן מזכירים תמיד, אלקה דרבי מאיר ענני. לכן בדין של בנים אתם להשם אלוקיכם, להיות בן, איך בן ככה מתנהג, ככה מורד ואבא שלו, בן עושה כאלה עבירות, ואתה קורא לו בן? רבי מאיר לא מבינים, אבל פה הלכה כמו רבי מאיר. זה הכוח של רבי מאיר. מי נתן את הכוח לרבי מאיר שמזכירים תמיד את השם שלו, זה נותן את הישועה? זה שבן אדם, שזה שהוא כבש את רצונו. תראו כמה חשוב כבישת הרצון, דהיינו, ההכנעה של בן אדם מכניע את הלב שלו. ידוע שרבי דוד אבו חצירה, הוא אומר הרבה פעמים שיש כל מיני מקרים קשים, הוא אומר, זה אולי רבי מאיר יכול לעזור. דהיינו, צריכים ללכת, זה בעיות קשות, צריכים ללכת לקבר של רבי מאיר ולהתפלל שם. יש דברים שזה רק רבי מאיר, צריך פה את הכוח של רבי מאיר שייתן את הברכה. רבי מאיר יכול לעזור. זה אדם צריך לדעת את הדברים האלה. רציתי לספר לכם על הדבר הזה, מה זה בן אדם ש... בוטח בהשם וכובש את רצונו ואומר, אני אין לי את השכל, לא עושה כלום, עושה את הכל. ראיתי סיפור מאוד מאוד יפה. היה איזה אחד מהראשי היהדות בארצות הברית, כשהמנדט הבריטי שלט פה בארץ, נסע באונייה לארץ ישראל. והוא רצה לדבר איתם על הקמת המדינה, כל הדברים האלה. הוא היה מאוד מאוד חשוב. הוא נסע באונייה והוא ראה שם אישה קשישה ב-90 שיושבת באוטובוס. באונייה. הוא שואל את האישה, לאיפה את הולכת? אומרת, יש לי אחיין, שגר בארץ ישראל, אני רוצה ללכת אליו. את יודעת איפה האחיין שלך גר? לא. את לא יודעת, אני יודעת רק את השם שלו. אומרת לו, אתה יודע רק את השם שלו? הבריטים, מי שבא לארץ ישראל ואין לו כתובת מסודרת לאן הוא הולך, והם רואים שהבן אדם הזה הוא קרוב באמת משפחה, הם מגרשים אותו. והוא רואה את הקשישה הזאת בתשעים, אומרת לו, אני גרתי בשיקגו, אני רוצה את שארית ימיי לעשות בארץ ישראל. לא רוצה לעשות כלום. אומר לה, תגידי, הם מתקרבים. אומר לה, את מבינה שאת מסתכנת? אומרת, אני לא מבינה מה אתה לחוץ. אני 90 שנה, השם לא עזב אותי רגע אחד. כשאני אבוא לבית של הקדוש ברוך הוא, עכשיו הוא יעזוב אותי? אומר אותו אחד מראשי היהדות של ארצות הברית, היהודים בארצות הברית, אמר, אני חיכיתי לראות מה יהיה. הוא אומר, כשנחתתי בנמל, הספינה הגנה בנמל חיפה, הגיע עיתונאי לראיין אותו. הוא שואל את העיתונאי, איך קוראים לך? הוא אומר, אני עכשיו יורד, אני כואב לי הראש, דבר איתי אחר כך. איך קוראים לך? הוא אומר, קוראים לי סוקולוב. סוקולוב, חוב סוקולוב, זה על שמו. קוראים לי סוקולוב. הוא היה עיתונאי. הוא אומר לו, סוקולוב? זה האחיין של האישה הזאת. הוא אומר לו, דודה שלך נמצאת פה בספינה,
בוא תטפל בה. ואז הוא ניגש לאותה אישה ואומר לה, 90 שנה אמרת שהקדוש ברוך הוא לא עזב אותך, שלח הקדוש ברוך הוא את העיתונאי מכל העיתונים שיבוא לרעיון אותי, זה דווקא אחיין שלה, כדי שיקח את הדודה שלו ויביא אותה לארץ ישראל ויהיה לה יישוב טוב. יהודי שחי עם אמונה שלמה בריבונו של עולם. את הסיפור הזה כתוב בספר פריו מתוק על חומש דברים החדש שעכשיו יצא. אז אני רק רוצה להגיד את הדבר הזה. אני מסיים ממש בפשוט פנינה יפה. מה זה אדם שבוטח בהשם? כולכם יודעים שהמהר"ם מרוטנבורג היה רבם של כל בעלי התוספות באשכנז. תפס אותו הקיסר של גרמניה, שם אותו 7 שנים בבית הסוהר, הוא אמר שיתנו עליו פדיון שבויים 20,000 מרק. הראש היה התלמיד הגדול שלו, אסף 20,000 מרק, אמר להם המהר"ם מרוטנבורג, בשום פנים אל תיתנו, כי אם תתחילו לעשות את זה, אם תתחילו לתפוס תמיד את הרבנים וישימו אותם בשבי, אל תיתנו. 7 שנים הוא היה בבית האסורים, 7 שנים הוא נפטר שם, נשאר הגופה שלו במגדל שהיה, הגיע יהודי עשיר, קראו לו אלכסנדר ויפמן, שהוא פדה אותו על ידי רוב הרכוש שלו, והוא נפטר 3 ימים אחרי שהוא פדה אותו, והוא נמצא איתו ביחד בחלק שלו בעולם הבא. הם קבורים, מי שהיה בקבר של המהר"ם מרוטנבורג, אחד ליד השני. הראש ראה שהיה שם פרעות, שהצלבנים התחילו לשחוט שם יהודים, שחטו את החבר שלו, המורדכי, והם תפסו אותו את הגאות מימוניות. הראש ברח לספרד. איפה הוא הגיע לספרד? לעיר טולדו. לא היה לראש, הראש קראו לו רבנו אשר בן יחיאל. לא היה לראש מה לאכול. הוא הגיע לעיר טולדו. בעיר טולדו היה ישיבה שמי שהיה ראש הישיבה שם זה הרשב"א, רבי שלמה בן אדרת. בדיוק כשהוא הגיע לבית מדרש, את הסיפור הזה מספר הרב בן ציון מוצפי, אבל המקור שלו הוא מהרב מנצור בן שמעון, מחכמי ישיבת פורת יוסף, הגאון של האבא של כל המשפחת בן שמעון, הרב מנצור. הוא בא למקור של הסיפור. אז הוא מספר ככה, שהוא אומר שהראש הגיע, והיה שם בדיוק גדי, ששחטו אותו, ומצאו במעיים שלו נקב. יש הלכה איפה הנקב נמצא, אם הנקב הולך מצד לצד, כלומר מפולש, לא, אם יש שם דם, אין דם. יש כל מיני פרטים בהלכות. הרשב"א הביא את השאלה, והוא רואה, כל הבית מדרש התחילו להתווכח, לדון, מה הדין של הגדי הזה, טרף או לא טרף? ואז הרשב"א פתאום רואה את הראש נכנס, אומר, הגיע פה חכם אשכנזי, נשאל אותו. הראש אמר, הגדי מותר באכילה. והתחיל להגיד את כל הצדדים, למה הגדי מותר באכילה? אז אמר לו הרשב"א, שמעתם מה שהרב הזה אמר? הוא צודק ב-100%, הוא סיכם את כל השיטות והביא ראיות ברורות, הגדי מותר. הילד שהביא את הגדי אומר, אבא שלי אמר שגדי שהייתה בו שאלה ששאלו אותה חכם, אני לא רוצה לאכול אותה, כמו שהגמרא בחולין דף למד זין אומרת שיחזקאל הנביא. אז שיתנו אותה למישהו. נו, למי יתנו? כולם רואים פה גדי. אמר הראש, יש לי ראיה מפסוק בחומש שהגדי מגיע אליי. שאלו את הראש, ראיה מפסוק? מפסוק בתורה שהגדי שלך? אמר כן. כתוב, לא תאכל כל נבלה. לא תאכל. לגר אשר בשעריך תתננה ואכלה. זאת אומרת, לא תאכל נבלה. התברר שזה לא נבלה. אבל הוא לא רוצה לאכול, כי היה בשאלה שנבלה. נו, אז למי נותנים אותה? לגר. אני באתי עכשיו מאשכנז, אני וחסר כל. מה השם שלי? אשר. לגר, אשר. איך, לאיזה גר תתנו? שקוראים לו אשר. בשעריך, שלאיפה הוא הגיע? לבית המדרש. וישבתי ואמרתי לכם שמותר. מה תעשו? תתננה, תתנו לו אותה במתנה, והחלה להשיב את נפשו. שמע את זה הרשב"א, נשק אותו, חיבק אותו, מינה אותו לראש בתי הדין בטולדו, והקים לו ישיבה, והרשב"א הלך לברצלונה לשבת שם בישיבה אחרת. והראש נהיה ראש ואלוף לכל חכמי ספרד. מפה רואים, ברח, נמצא לבד. איפה הוא מגיע? כשיש בדיוק די. ומי ידע את התשובה שכל החכמים התווכחו? הראש, כל זה בשביל לתת לו את האוכל שלו. אדם שקרוב להשם, השם נותן לו את הברכה. ובמה תלויה הברכה? מי שיודע לכבוש את יצרו, נזכה להיות בעזרת השם עבדים להשם ולחזור בתשובה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.